הזמן יש שורה חדשה לטיבס. כן. Thank you.
כל החברים. כל החברים באו לשחק איתנו. הסרט הכי יפה שצילמתי בחיים שלי. זה מדהים. איזה כיף. זה פשוט ענו כאילו. הם כאלה חברים, השקית הצהובה והלבנה הם הכי חברים. הם שלא מפסיקים להיות ביחד כאילו. זה כמו אני ואת, סופי. הם הכי רוצים... הם גם רוצים להיות חברה שלהם. הם הכי רוצים שנשחק איתם. תראי איזה גבוה היא עולה. זהו, היא הלכה והיא לא תשוב? נראה לך שהיא לא תחזור? מי, את השקית? אני שלחתי אותה. די! לא, לא מאמין. בוא נרקוד. Thank you.